שלום לכולם. שלום לכולם. אני מוסים, בן 11, וטבעוני אידיאולוגי. התחלתי להיות צמחוני בגיל 9. שבדלתי ג'ואל אמרה לי, מוסים, בוא תראה סרטונים של התעללות בבעלי חיים. ומרוב הזוועה שראיתי, לא האמנתי. המשכתי להיות בשרי. הגיע חג הקורבן, ואבא שלי אמר לי, מוסים, הולכים לסבא שלך, לבקר את המשפחה. הגענו לסבא שלי, ראיתי את שחיטת הכבש, את ההתעללות שהוא עובר. רצתי החוצה והחלטתי להיות צמחוני. אני טבעוני חצי שנה. התחלתי להיות טבעוני ששוב פעם, ג'ואל אמרה לי, מוסים, בוא תראה סרטונים של גרסת אפרוחים וחטיפת עגל מאמא שלו. הסתכלתי, ניסיתי להיות כמה פעמים טבעוני, אך לא הצלחתי. המשכתי לנסות עד שלבסוף, ג'ואל עזרה לי והצלחתי. אני ג'ואל, בת 11 וכמובן טבעונית אידיאולוגית. בעצם הצמחונות התחילה בגיל 6. כשצפיתי בתוכנית ג'יימי אוליבר, השף האנגלי. באותו רגע לא הייתי צמחונית. לא ידעתי שכדי שאני אהנה ויהיה לי טעים, מישהו אחר צריך לסבול. אבל ברגע שהתחלתי לצפות בתוכנית, הבנתי איך הבשר מגיע לנו לצלחת. הבנתי שמישהו אחר צריך לסבול ואנחנו חיים על חשבון אחרים. התחלתי להיות טבעונית לפני שנה בערך. לפני כן, לא ידעתי למה אנשים טבעונים. לכן החלטתי לחקור את הנושא והגעתי לדף של אנונימוס למען זכויות בעלי חיים. התחלתי לראות סרטונים של גריסת אפרוחים והפרדת עגל מאימא שלו. והתחלתי להיות טבעונית. אני נלחמת עד אחרון הכלובים כל חיי יחד איתכם. נכון שבגיל אני עדיין קטנה, אבל זה לא מונע ממני להפיץ ולהגביר מודעות בכל מיני דרכים אפשריות. מה עם החיות שסובלות, כמו הפרה, שגוזלים לה את החלב ומפרידים את העגל ממנה? מה עם 15,000 אפרוחים שנגרסים מדי יום בישראל? מה עם עשרות אלפי הכבשים שנשחטים מדי שנה? מה עם הניסויים בבעלי חיים? הגיע הזמן שנפסק את צעקתם ונשים סוף להתעללות ולרצח של בעלי החיים. מי ילך להפגנות נגד כל התעשיות אם לא אנחנו? מי יסגור את כל התעשיות אם לא אנחנו? אנו צריכים להילחם בכל הכוח. מה עם כל החיות שמתעללים בהן? מה עם כל החיות שהורגים אותן? מה עם כל החיות שסובלות? אנו צריכים להקים עוד מקומות של תנו לחיות לחיות, וכמו חוות השחרור. אנו צריכים לסגור את כל התעשיות, כי עכשיו זה הזמן שלנו. לפני הטבעונות ולפני הצמחונות הייתי סגורה למאכלים שונים. פה היו לי מחסומים ולא הייתי פתוחה למאכלים שונים. אבל כשהפכתי לטבעונית נפתחתי ליותר ויותר מאכלים חדשים. וכיום אני יותר בריאה ממה שהייתי אז. לא חסר לי B12 ולא חסר לי ברזל. גם לא סידן ולא חלבונים. אם אני יכולה להיות טבעונית, אני בטוחה שכל אדם אחר גם יכול להיות טבעוני. החברים והמשפחה שלי לא טבעוניים. החברים שלי כל הזמן אומרים לי שמנסים להיות טבעוניים או צמחוניים, אך במקום זאת הם כל הזמן מתערבים מי יישאר יותר זמן טבעוני או צמחוני.
הם לא מתייחסים לטבעונות ברצינות. החברים שלי כל הזמן מציעים לי תירוץ אחר, למה הם לא יכולים להיות טבעוניים או צמחוניים. והמשפחה שלי אומרת לי שלא טוב להיות טבעוני. אצלי כמעט הכל הפוך ממסים, כמעט. המשפחה שלי לא אוכלת בשר, היא אוכלת בשר. אבל היא מאוד תומכת בטבעונות. אמא שלי לפעמים יוצאת איתי להפגנות. מאז שהפכתי לטבעונית, הם הפחיתו את הבשר בבית. בנוסף, חלק מהחברים שלי מכירים את המשחקים האלה של לא טבעוני, טבעוני. הם לא באמת עושים את זה מתוך רצון לעזור לבעלי חיים. הם עושים את זה בעצם כדי לרצות אותי. בנוסף, יש לי שני ילדים טבעוניים בכיתה, שהם כאילו בהשפעתי, והם גם פעילים למען זכויות בעלי חיים. אני וג'ואל... אני וג'ואל מאוד פעילים למען זכויות בעלי החיים. אנו מסתובבים ברחובות, מסבירים לאנשים על טבעונות, ומנסים לשכנע אותם להיות טבעונים. מדביקים על דלתות של אנשים מדבקות של אנונימוס. ומנסים להגביר את הידע על טבעונות. עכשיו זה הזמן של אלה שלא טבעונים להיות טבעונים. עברתי דרך ארוכה כדי להיות טבעוני, והיום אני מודה על המאמץ שלי בכך שאני טבעוני. מאות אלפי חיות מתות, קורסות וסובלות מאיתנו. אין נלחמות על החיים שלהם, ולאנשים פשוט לא אכפת. תעזרו לנו להגביר את המודעות. תמליצו לאנשים שרוצים להיות טבעונים ודואגים לבריאותם על אתגר 22. האתגר הזה עזר להרבה אנשים להפוך להיות טבעונים. הוא ייעץ לאנשים איזה מזון לקנות. הוא עזר להם עם תזונאיות. אני לא רואה שום סיבה שאנשים לא טבעונים אם יש לנו את אתגר 22. אם לא אנחנו, אז מי? אם לא עכשיו, אז מתי? תודה רבה לכולם.